עושים בשבת? מכניסים יד שמאל. יד שמאל. לא, לא. אפשר לעמוד לשם כולם. לא, לא, רק יד אחת. זה שלי וזה שלך. זה שלי וזה שלך. שלי מאיפה? שלי פה. נכנסת יד? שימו לב, בשבת מה שקורה... יד על יד. עשי את היד שלך פה עליי. עשי את היד שלך פה עליי. ביד הזאת היא פה. כאן. זה הפוך, לא? רגע. זה כאן, שים פה, שים עליי, וככה מפשיטים, ברור? ככה מפשיטים בשבת. ברור, זה לא עשינו... מניח ידו על כתף חברו, וכתף וידו, ויד חברו על... זה 2,000 שנה לא עשו. רגע, מאיפה? שידור, שידור, שידור. זה ככה, זה טוב ככה, להגיע לתקופת המקדש. זהו, עד כאן הקפה ראשונה. אנחנו מבחינים פה בעלייה. זה מגיע על הדיבולת. מה? לא, כמעט אבל. טוב. אה, הראש שלו. אה, אפשר להוציא את היד של השליטה? לא, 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 צריך את זה שלו. טוב. עכשיו אנחנו נתחיל. אחרי שדיברנו על האמורים, מי שזה לא מעניין אותו, חבל שהוא יהיה פה, רק מפריע לי. הוא יכול ללכת, פה מגיעים לו. יכול ללכת, בדיוק. אני ממש מעדיף שיהיה פה שקט, שאני אוכל לעבוד. לא חייבים להיות פה. בפנים, בפנים. לא לשחק. רגע, יותר מסובך של שם. ברור. הרבה יותר מסובך. חושב שגם... אני עובד, אני רק נשנתי עליו. כן, תכף נדבר. כל שאלה שלכם מוציאה לי את הראש. מהמקום פה, נתבע סכין ואני לא יכול אחרי זה, לוקח הרבה יותר זמן. תנו לי רגע לעבוד. זה מדהים זה? כל דבר בזמנו, כל שאלה בזמנו, בזמנו. עוד מעט נשבור את העצם בפעם הראשונה, נכון? זה בדיוק כמו שוק של תרנגול, רק שזה יותר גדול. הוא יעשה קליק ברגל. תפוס לי פה את התחול שלי, תפס לי פה את האורכה. תפוס לי פה את האורכה, ייצור משם. שקט. זהירות על היד, זהירות על עצמך גם. כאן זה לבן. ג'לי. מי שאלות עכשיו כמה דקות מרגע לעבוד? כל שאלה כזאת אני חייב להרים את הראש כחסר. זהירות, תזיז את היד. תפוס את היד שם אתה. זהירות, עוד אחורה, בקצה. תזיז גם פה. עדיין לא שברנו עצם. אתה יכול להפסיק קצת עכשיו, עברנו עוד.